שלום חברים, הגעתם לבונג סטארס ואיתנו. מה אתה כותב לול? אין לי מושג. אוקיי, תעמדו במקום. מי זה? זה נועה מיז 12. אתם יכולים לקרוא לו? אתם יכולים לקרוא לו איש בן 200. שחור. אתם לא. אוקיי, וזה גנרל הייזנהורבן. הוא שמו הפרטי ניב, אבל אני קורא לו גנרל הייזנהורבן. תראו איזה הייזנהורבן הוא נראה. נו יאללה, בואו די! מי עשה את זה? אוקיי, וככה אני נראה. יאללה, סע. נו רגע, בואו נהרוג את החזיר פה. צריך סטון אבל. לא סטון, אלון, אתה סורד. לך לכבשים. למה אני דווקא לכבשים, לכבשות? אתה יש פה שחורים. הופה. זה שחורה במשפחה. יופי, תהרוג אותה. וואי, שהם מתות אלה. בואי. רגע, נועם צריך עצים אבל. הם לא מתים, מה זה? כן, הרגתי. מה זה? החזירים זה השחור לא הדפוק הזה. יש אוקיי. לי שתי צמרים. אני הולך להביא הוד, אוקיי? אי אפשר להרוג את החזירים, אתם יודעים? הם לא מתות. אל תלך על החזירים. מי הולך לחזירים? לך על הכבשים. על הכבשים. אוקיי. אני כל אחד מביא, תהיה לו 3 צבר, לא משנה באיזה צבע. אני מביא אוקיי, הוד. אז בינתיים יש לי שתי שחור. יאללה. אוקיי. לא משנה איזה צבע. אני חייב עצים, אני חייב גם אוכל. אני מביא הוד, אוקיי? עכשיו יש לי אחד לבן גם. תביאו, אחד לא. לבן, שתיים שחורים. אוקיי, עצים לבנים אל תביאו, כי אפשר לעשות מהם משהו, שכחתי מה. לא, אפשר פשוט להכין מזה פחם. כן. טוב, אז תביאו לבנים, אבל רק לפחם. אוקיי. אם נצליח לשבור בכלל. טוב, לי יש בינתיים 11. אני רוצה חרב להרוג את החזירים למביא. אני הצלחתי לשבור אחד לבן. אנחנו צריכים למצוא קייב אבל. שוד אנחנו אחי. צריכים למצוא? קייב, מהרי האמות. וואלה. וואלה. טוב, ניב, יאללה תביא עוד. יש כאן... יש לי 4 עצים קח לבנים. קרפטינג טייבל. קרפטינג אבל טייבל. שמתי פה ילד פגום. לא נורא. יש כאן 2 לעבודה קשה. תחזיר את הצמר. דקה, צריך למצוא איזה קייב. צבר בראש. לא, העץ הלבן. צריך למצוא קייב. זו, זה חזיר. חזיר. אתה לא יכול. הוא מפריע לי. זה 172, אתה לא יכול. מה אני לא יכול? אתה צריך רק עם חרב להרוג אותם, אתה יודע. באמת? כי עכשיו גיליתי את זה. כי זה 172, או כאילו הגרסה האחרונה של זה. אתם רוצים כאילו שקודם נלך למצוא קייב? או קודם נלך למצוא אוכל? אלון, יש לך פיקקס? יש לי פיקקס. יש אז לי פיקקס. תכין לי תנור. וניב, אתה אל ניב, תחפף. אוקיי, אז אני אלך לעזור לנועם. אלון, יש לך 3 במה שהוא לא עושה. מה יש לי? 3 מה? 3 צבר? 3 צמר? יש לי אבל 2 שחורים ו1 לבן. בסדר, אלון, יש לך צבר? 3? צמר? יש לי צמר אחד. אני יכול לעשות לנו... לא, אל תכינו. דקה ניב, אל תכינו מיטות עד שלכולם יש, אוקיי? אבל תקשיבו רגע, אני יכול להכין 4 קוביות של עץ כזה, עץ אלון דפוק כזה. להכין כאן? הופה. לא, אל תכין. סתום את הפה שלך. אל תכין. לא להכין? לא. ניב, שמע. ניב, תביא לי נועם, לעשות פה חצבה או לא? להביא לך את הצמר שלי? איך אומרים את זה? חוצבה. חצבה, משהו. קושקוליכטו. אוקיי, כך. סליחה, אוקיי. עוד אחד יש לך? דקה. איפה איפה אתם? הצמר שלך? נועם רוצה אני אביא לך בוא. שולחן עבודה כזה? רגע, צר כאן. דקה, אני מכין. אלון, תביא את הצמר שלך, יום. כך. למי יש את סלון? לי יש, אוקיי, לא משנה. גם לי יש. דקה, תן לי ליצור. רגע, אתה רוצה תנור? אני יוצר מיטות.
קח תנור, אתה רוצה? לא, זה או, הפוך. קח תנור. בבקשה. מה אני רציתי? פיקקס. קח מיטה, ליב קח. יש אלון לי קח. 16 קרשי עץ שדר. שמת לי? ליב, איפה העץ? איזה עץ שדר הזה? יצרתי לכולם פיקקס. או, תודה. לא, קח מישהו ניב. רוצה את קח פיקקס, ניב. אוקיי. מישהו רוצה את ה-16 עצי שדר הזה? לא, אמרתי לך לא לעשות את זה, יא דפוק. דקה, נועם, אני מכין לך פיקקס. טוב, שים בתנור למטה. אתה למטה, שים בה למטה. קח פיקקס, נועם. אני מכין אוכל, אל תיגע זה ליב. יופי. איפה? אוי לי. ויאללה, בואו לא נתעכב פה יותר מדי, אוקיי? לא, יאללה. חכה, יש לנו פה אוכל, רגע. גם יש בוא. לנו מיטות, אז זה לא... עזבו, בואו נמצא קייב כבר. חכה, אנחנו חייבים את האוכל. וואי, אני חייב אוכל לבית. רגע, תמצאו תפוחים כי למקרה שנמצא גולד. אני לוקח לי רגע בשר. קח בסדר. אותו. תשאיר גם לאלון, אל תהיה טבח. אוקיי, אלון, אני מביא לך 3. אלון, אתה תחכה לנו. אלון, אני אביא לך, סבבה? אני פשוט... בסדר, אני עכשיו מחפש תפוחס. תפוחי לילי. מה, אתה בסדר? אוקיי, אין לי כוח. אלון, בוא קח 3 בשר חזיר מבושל. אבל זה לא כשר. אני יודע, אוקיי, קח. בוא'נה, ליב, לקחת לו הכל, מה, הוא מלך של העולם, תביא גם. לא, הבאתי לו רק 3. טוב, בואו נמצא כבר מה? קייב, אוקיי? לא, תשבור, תשבור. אוקיי, בשנייה האחרונה. מה יש שם? נועם, תן לי... איזה לך היה הבל. 3. תן מי לי יצר 2. מי יצר את עץ שדר? אני... אבל לא, יכלת תן לעשות לי, תן פחם לי אבל, אותם. יכלת לעשות פחם. תן לי אותם, נועם, אין לי בשר בכלל. בואו נמצא קייב ויש לי עצים. איפה אני אשים את העצים? אכלת... אני לא ניסיתי, אני... קבל מתנה וקבל את המתנה. וכאן, לא. פה, יופי. אלק. הנה, גם אתה פה. אוקיי. פאק. אוקיי, שמישהו ייקח את התנור הזה, למה אני לא סוחב אותו עליי. מי ישמע? כן, אתה לא יודע מה... בסוף זה הגיע עליך. באמת לא אליו. אוקיי. בואו נמצא קייב נועם. פתח F3. הוא כאילו אני זה. רוצה אני לחץ? לחץ? אוקיי, אנחנו לא קרובים בכלל לקייב. אלון, אני אחרי... ליב, איפה אתם? אני לא מבין. אני מאחוריך. ואני מאחורי אלון. טוב, יאללה, בואו אחריי. איך מאחוריך? אתם לא יודעים איפה... את פה, בוא אחריי. את פה? לנועם יש צבעי הסוואה, זה קשה. גנרל אייזנהורן, איפה אתה? פה. הנה קייב. איפה קייב? הנה. אבל תזהירות אבל, כן? כאילו, שלא יהיה שם איזה... קרפר! חכה, חזיר. שט קרפר. ליב, תהרוג פרות. אוקיי, רגע, תן לי ליצור סורד. דקה. צריך ליצור סורד. אלון, יש לך אבל? שיט, יש לי רק אבן אחת. שט קרפר. דקה, תן לי להרוג את הקריפר, אבל יש לי רק... פאק, נפלתי. טמבל! טוב, הוא נתן לי סקילי. ילד. סקיל אותו. פוץ עליו. תעזרו לי, הקקות. בואי, הקקה. מת. אימא'לה! צאו מהקייב. זהירות! לא! גדמת. אוקיי, קריפה. דקה, תן לי להרוג אותו. איבדת אתה? לא, אני עוד חי בפוקס. אלון, תסתכל, איפה האיירון היה פה? לא היה, לא יודע. הנה, יש כאן איירון. אלון, תביא לי אותו. הנה, כאן. אבל אני לא יכול לחצוב את זה. הנה. אתם זהירות. נועם! אתה שמת את זה על קשה, על מה? על קל, מה אתה רוצה? מה, אתה רציני? אני עם 2 חיים. בוא פה אתה. אלון, אתה בא? סליחה, הייתי חייב ללכת לרגע. אוקיי, יאללה. וואי, חכה דקה, כמה יש פה פיצצו אותנו? רק שהם לא יעשו פה ריספאון, אוקיי? יש פה פחם. לחצוב אותו? פחם? כן, אנחנו צריכים פחם. תחצוב עם הפיקקס שאלון. כן, אני יודע.
תגנו עליי רגע. אני בינתיים כאן בשפע של אלון, איירון. אתה רוצה חרב? מי רוצה? אני חצבתי כן, פחם. כן, כן, תביא לי סורד, אוקיי. תביא לי יש סורד. לי 5 פחם, אם מישהו צריך. מעולה, 5 פחם זה מספיק לי הרבה. כאילו זה לא מספיק. יש פה אבנים כאלה, יש בהם כזה, כמו ורוד כזה, יש פה ורוד כזה. על- ככה. ורוד, איפה אתה? גם. כן, הנה אתה, אלון, הנה. ליב, נו! מה, לא? קחו את זה! אז זה לא ורוד, זה איירון, ותיקח את זה. אלון, לקחת לי את החרב. בוא תביא. אתה, זרקתי לך לשם, נו. לא, לא. תחצוב את זה, זה לא ורוד. זה צבע גוף וזה ברזל. איירון, אוקיי? מאיפה אני יודע? חשוך פה. אימא'לה נפלתי, אוקיי. באמת חשוב פה, צריך אבל לפידים. קודם כל זה פיק אקס. ליב, איפה הפחם שלך? תביא לי אוקיי, רגע. הקייב נגמרה, יאללה, בוא נצא. את כל הפחם שלך. אוקיי, דקה. יאללה, בוא נצא, אני אתן לך אותם בחוץ. שמישהו יחצוב פה את הפחם, יחצוב פה את הפחם. ליב, תביא. לא צריך, יש לנו מספיק פחם. מה, אין לנו מספיק, פחם צריך הכי הרבה, יותר מכל דבר. אוקיי, נועם בוא קח אותו, או בן אדם בן 2200, מה שאלון אמר, נערף. אפשר לקרוא לך גרוט. כן. קחו, אוקיי, קח. מי רוצה? וואו. זוז גנרל. מי רוצה לפידים לעזאזל? שיט. לא, בינתיים לא, כי אנחנו יוצאים מהקייב. מה אתה רציני? רק עשיתי אני לנו לפיד. מדור, עשיתי עשית חזרת- מדרגות, כן. כן. וואי, זוז. די, זוז, נו. ליב, תחזוב נו. אותך. תזוז, יופי. תרביץ לי. אני חצבתי. יאללה, בואו נלך לקחת עוד קייב. לא, אני חכה כמעט... דקה. למישהו יש אקס. שוב? למישהו יש גרזן. וואי, אני אה, אי אפשר לדבר איתך לא אתה. צריך, גרזן צריך באיזה... יש שם תמונה. סליחה, הייתי צריך ללכת לרגע, אוקיי. בוא אלון. חכו, אני חוצב את העץ. אני סופר בוי. סופר ביי! או סופר קוקי. איפה אני? חכו, תפוח, לכו מפה. בואו נשען, לכולם יש מיטות. כן. בואו צריך לישון נשען. במקום אחד. בוא ניצור בית רגע, כזה. בואו, הנה, פה, זה אני עצרתי, דקה. אז כן, תעשה אתה שש פה. אני זוכר. לפיד. יופי, נועם. רק תחסמו שלא יבואו מפלצות בלילה. לא בסדר, תדאג, עוד לא מעט. יבואו, אנחנו ישן רק, לא יבואו. גנרל אייזן ראובן זוז. אוקיי, נראה לי שמוכן בשלוש מיטות. זיו, שים את המיטה אחד. שלך. ניב, זוז, אני ליד הקיר. ניב? כבר חוזרים. אוקיי, ניב הלך, אנחנו נצטרך להמשיך בלי ניב. רגע. אני... חכו, חזרתי. הנה, ביב, הנה. תגיד. יאללה, אני זזתי, שים את המיטה. כן, כן. לא, הנה. יאללה, לישון. מוכנים? ויאללה. שיט, בדיוק כתבתי בזזז. קחו את המיטות, קחו את המיטות. אוקיי, יאללה, לקייב נועם, הבא. לקחת לי את המיטה. בסדר, קח את שלי. לקייב הבא, יאללה. חכו, דקה, לפיד. לא, נכון, קח אותו. לקחתי אותו. שיהיה לך. בוא, חכו נתן לך דקה. עוד. אלון, אתה עוד מצלם? אני מצלם, כן. קח, ליב, קח. שקט. יאללה, בואו. אלון. מה? אבל חכו דקה, עכשיו אני צריך לעבור חדר. טוב, יאללה, אני... כאילו, אני צריך לעבור לסלון. תעצור את הסרט. אוקיי, עצרתי שוב לרגע. אני מכין פה את האוכל. ליב, אל תציק. אלון, יש לי 5 לפידים, 3 בשר חזיר מבושל, 4 חול, מיטה. תביא לפידים. רגע, יש לך בשר חזיר לא מבושל? לא, תביא מבושל. לפידים. אני מביא. אבל שמור אותם. שמור כמה. שיהיה כן. לנו. אלון, אבל הבאתי לך. לא, בסדר. אני הולך לחפש קייב, ואני אזכור את אני הולך... ה-FCY. לא, רגע, אני מביא לכם אוכל, אתם לא רוצים? אתה יודע לנווט נועם או שלא? לא, מאיפה אני יודע? אוקיי, בסדר. כאילו, אני יודע, אבל זה... חמם. מפחיד אותי. חמם את האיירון? אני ואלון נלך לחפש... לא. חכה, שהוא יחמם את האוכל, אז נלך ביחד. אוקיי. שנלך כולם ביחד כאילו. כן. אם יש לכם חוטים,
אל תזריקו, אוקיי? יש לי... אין לי. מי שיש מי לו הרג להבין. את השלד עם החץ וקשת? אמור להיות לו, לא? אני הרגתי ויצא מזה רק העצמות שזרקתי אותם. למרות שלא היינו צריכים כל כך לחזור. מה עם הקשת שלו? לא, מדי פעם הוא מביא כשל. אה. טוב, יאללה, נועם. רגע, מה אלון. אתה רוצה? יש הרבה אוכל, אחרי זה יש גם איירון. רגע, אלון. לא, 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 מה, אתה לא מחמם את האיירון. כן, הכל בצילום. אוקיי, הכל בצילום. חשבתי אתה רוצה שנחמם את האיירון. אלון, אתה מצלם? כן. נועם, קח את האיירון שלי. שמור אותו. לי יש 4, תזכור, אני לא... לא, שמתי לך עוד 22, זה בסדר, תיקח. מה 22, יא מוסך? שמור אותו, נו. גנרל אייזנהורבן. אוי, ירד לי חיים. עוד 2 איירון אתה יכול לעשות לוק, כזה שלם של איירון. מה, סופרבוי? כמה אוכל יש לך ליב? סופרבוי, אוקיי. יש לי 3 בשר חזיר מבושל. זה בסדר, ויש לך פול היל או לא? קח ליב, שו קח. הדהל. יש לך הכל מלא כאילו? חיים כאילו? כן. לא, וגם אוכל. אוכל? אפשר להגיד. אוקיי, יאללה בוא. אוקיי, אלון, כמה כאילו, ממש כמה על אוכל יש לך? הקמצוץ של האוכל. תביא עוד זה. קצת אוכל. אלון, כמה יש לך? צריך עוד קצת. כמה יש לך אבל? אלון, שתיים. רוצה אני אביא לך אחד? אלון, רוצה אני אביא לך? לא, לא, זה בסדר. אוקיי, יאללה, יאללה, בואו. בואו, יאללה, צריך למצוא. סופרבוי. רגע, מאיפה באנו? אין לי מושג, היינו בקייב. כן, היינו בקייב, ונראה לי זה היה שם. יאללה, בואו לשם. חכו שנייה. לא להרביץ. לא, זה היה בטעות, זה היה בטעות. אני באמת. לכו עם לא, ידיים, באמת. בחייאת, לכו עם ידיים. וואלה, צודק. כן, אשכרה. נראה לי יד 9 יותר חזקה. סתם. אלון, אתה אומר לנו ללכת עם ידיים ואתה הולך זה? לא, כן, אני רוצה להרוג אותו. סופרבוי! שמות סודיים. איך אני שונא את היער המגעיל הזה, כאילו יער מורעל כזה. טוב, בואו לחול, ג'ונגל. ונחפש ויליג'. ג'ונגל? מה זה? שוד הוויליג'. לא, אני כן, הבאתי כן, לכם אותה דווקא, בואו לחול, אוקיי? בואו לחול. כפרים. אוקיי. כפרים. וואלה, ויליג'. כפרים. כן, אני יודע, פשוט ברח לי. שמישהו יקצוץ את הקקטוס הזה. כן, קח קקטוס אני. אתה. כן, אתה קקטוס. אפשר להכיל מזה פח זבל. מי שיש לו דברים שהוא לא צריך לזרוק על הקקטוס. אוקיי, יש לי קקטוס. סבבה. חטפת אותו עם פיקיקס? כן. למה? למה לא? לא זה משנה, סתם לא משנה, הרס עזוב. חוט. עזוב, לא משנה, מה זה משנה? הנה, ויליג'. מה, אפשר להתקדם? איפה? אני לוקח את איפה התיבה ויליג'? שם, לא. אני לוקח את התיבה. Where is ויליג'? the village? נו, שם, יש בתים של ויליג'. אני לוקח את התיבה. איך מפה? אני לוקח. נועם, אני לוקח, די, נו. יש שם את האלה שהדובי פנדה אוכלים, יש פה. דודי שמן. לא, דובי פנדה האלה אוכלים את המקלות האלה. הבנתי. לקחת וואי, נועם? ויליג'! די, הם מעצבנים אותי. ויליג'! מה? לא, זה מה שהם אומרים. אני יודע. קחתי פה, אני הורג אותו, סבבה? לא, אל תהרוג ויליג', למה? סתם, לא, חיים קשים. נועם, מצאת את התיבה. כן. מה יש שם? חרב איירון. את זה שזה שלי. תביא את החרב איירון. זהב. וכמה? איירון נראה לי. אז תביא את הגולד. את הגולד, מה אתה מביא לי את זה? לא, תביא את זה. מה אתה מביא לי את זה? ואוכל. טוב, תביא את הגולד, נו. יש לי אחד, גולד אחד. תביא את האיירון סורד. לא, נראה לך, לך פה. אוהו. יואו, זה אוכל, יא מפגרים, למה אתם לא לוקחים? איפה? אבל אז זה סתם טעם. טוב, נו. אז אתה שם את זה פה, סליחה, רציתי להרביץ לרצפה. זה זרעים כולה. יש. לא, חיטה זה טוב, לא, חיטה זה אתה טוב. צריך לקחת את החיטה, ואז מהחיטה אתה יוצר לחם, ניב. כן, יודע איך עושים לחם. אבל מהחיטה השלמה הזאתי. כן. גזר. גזרים. אופס. איפה יש טפו? יש לי 3 גזרים, 4 חיטה ו20 זרעים.
שים את הזרעים פה על כמה זרעים יש לך? 20. יש לי שים את 33, הזרעים פה. קח מתנה. שים את הזרעים. וואי, איזה ילד דיבה. יש כאן ויליג' רגע, בוא נעשה טרייד עם ויליג'. יואו, הנה תפור. תפור, מצאתי תפור. עכשיו אתה קורא לזה. יאללה, ויליג'. מי רוצה תפוח אדמה? יואו, תמות. חשבתי שאתה ויליג' שוב, אתה קקה. ליב, יש לנו הרבה להכין תפוח אדמה. למה אתה אז מביא לי את זה? כי אין לי מה לעשות איתם. ליב, אנחנו צריכים הרבה פחם ועץ. כי יש לי כבר הרבה. אין לי פחם, אין לי. טוב. כאן נגמר נכון. הסרטון חברים. נתראה בפעם הבאה. יאללה ביי.